שלום לכולם וברוכים הבאים להצגת מיזם סמד, פתרון טכנולוגי חדשני לשיפור סבבי הרופאים בבתי החולים. הפרויקט שלנו עוסק באחד מהאתגרים השקטים אך הקריטיים ביותר במערכת הבריאות. בזבוז זמן רפואי על תמלול אדמיניסטרטיבי, דווקא בשלב הרגיש ביותר, המפגש עם המטופל. כיום, במחלקות הפנימיות ובעיקר בעונת החורף, הצוותים הרפואיים מתמודדים עם עומסים כבדים. רופאים נדרשים לתעד בכתב את מהלך הביקור ואת הרשמים השונים, פעולה שגוזלת זמן יקר, פוגעת בלמידה של רופאים צעירים, מעריכה את הביקור, ולעיתים פוגעת גם בתחושת הפרטיות של המטופל כתוצאה מריבוי נוכחים בחדר. אנחנו מציעים פתרון מבוסס בינה מלאכותית, סמד. מדובר באפליקציה שמשתלבת עם מיקרופון דש קטן על הבגד, ותתמלל את השיחה בזמן אמת באופן אוטומטי, מדויק ומובנה. המערכת לא רק מתמללת, אלא גם מפיקה סיכום רפואי איכותי שמותאם לצורכי המחלקה, למשל עבור מסמכי שחרור, קבלה או סיכום פטירה. כך הרופאים יכולים להתמקד באנמנזה ובבדיקה גופנית ולא בכתיבה. אז איך נאמן את המודל? בשלב הראשון נשתמש במודלים קיימים המסוגלים להמיר כל לכתב, speak to text, כמו למשל whisper. בהמשך נרצה לאמן את המודל על שיחות רפואיות אמיתיות מהקליניקה, זאת בדגש על שמירת פרטיות המטופלים, בכדי ללמד את המודל לזהות מינוח רפואי בעברית, גם כשהשפה מעורבת באנגלית או בערבית. בנוסף, נשלב מילון מונחים רפואיים דינמי כדי לתמוך במונחים מקצועיים שייחודיים למערך הרפואי המקומי. עם זאת, צפויים לנו מספר קשיים. הראשון הוא רעשי הרקע בסביבה הקלינית. אנחנו נתמודד איתם בעזרת טכנולוגיות סינון רעשים. הקושי השני הוא זיהוי מיקרופונים שונים. נדרש ספיקר דיאריזיישן במטרה להבחין מי הדובר, הרופא או המטופל. הקושי השלישי, תמלול שפה רפואית לא תקנית או מעורבת כמו סלנג. במקרה זה יידרש שיתוף פעולה מצד הצוותים במחלקות השונות בכדי להתאים בצורה מיטבית את המערכת עבורם. ומה לגבי בדיקת איכות? סמד תכלול מנגנון ולידציה כפול. גם שמירה של קובץ האודיו לצורכי בקרה, וגם אישור סופי של הרופא לתמלול לפני שמירתו בתיק הרפואי. באופן זה נוכל לא רק לוודא את נכונות המידע, אלא גם לאפשר לרופאים לחזור אחורה במידת הצורך ולהצליב מידע. שמירה על פרטיות המטופלים היא עקרון יסוד. לכן, כל הנתונים יישמרו אך ורק על שרת פנימי של בית החולים, שרת מאובטח שאינו מחובר לרשת האינטרנט הציבורית. הגישה למידע תהיה מוגבלת על פי הרשאות בהתאם לתוכנה בה משתמש בית החולים. הדאטה יתווסף למערכת הרפואית הקיימת ויסומן לקורא כתוכן שהופק בעזרת סמד. היתרונות של סמד ברורים. שיפור תחושת הפרטיות של המטופל, קיצור משך זמן הסבבים, הסרת מטלת התיעוד מהרופאים ובכך שימוש נכון יותר בכוח האדם המוגבל, שיפור הלמידה של סטאג'רים ומתמחים, ובמקרים מסוימים גם צמצום עלויות תפעוליות למחלקה ולבית החולים. כמו כן, סמד מאפשרת עיבוד של המידע הרפואי שנקלט בביקורים במהלך האשפוז, לכדי יצירת דוחות רפואיים כמו מכתבי קבלה ושחרור בצורה מהירה ואיכותית. ההצלחה תימדד על פי מספר מדדים ברורים. ירידה במשך הזמן לסבב ממוצע, עלייה בסביעות רצון הרופאים משימוש במערכת, ירידה בשיעור טעויות בתיעוד רפואי, ושיפור במדדים של פרטיות ונוחות מצד המטופלים. בשלב הבא אנחנו שואפים לבצע פיילוט קליני במחלקה פנימית בבית חולים אוניברסיטאי, בו נבחן את המערכת גם מבחינה טכנית, גם קלינית וגם חווייתית. המטרה שלנו היא לא רק לייעל את התהליך, אלא לשנות תרבות, לאפשר לרופאים לחזור להיות רופאים ולמטופלים לקבל יחס אישי יותר. תודה על ההקשבה, נשמח לשאלות, הערות ותגובות.